תראי, זה לא העסק שלי כמה את מרוויחה בחודש. אני גם לא שואלת כמה קשה את עובדת כדי להרוויח את הסכום הזה. נס שאת לא שואלת. אבל רגע לפני שנתחיל לדבר, אני רוצה לשאול אותך, מה היה קורה אם הייתי מציעה לך לפתוח עסק? עסק? לא. מישהו הכניס לנו לראש שלפתוח עסק זה מסוכן. והאמת, שהמישהו הזה צדק. כי 33% מהעסקים הקטנים בישראל נסגרים בתוך 3 שנים. אבל להישאר שכירים, כשההוצאות הופכות והמשכורת לא, זה כמעט בלתי אפשרי. אז מה עושים? פותחים עסק בטוח. האמת שגם אני לא האמנתי בהתחלה שיש אופציה לעבוד פחות שעות, להרוויח יותר כסף בלי שום סיכון. כיום אני מרוויחה מעל 30,000 שקלים בחודש. מבט לשכנע אותי לשווק מוצרים? כמו פוראבר? תראי, את יכולה לשווק מוצרים ולייצר לעצמך הכנסה של עוד כ2,000 שקלים בחודש, אבל זה לא מה שבאתי להציע היום. אני מציעה לך לבדוק אם את מתאימה לנהל עסק בקבוצת נסיקה, קבוצה עצמאית בתוך חברת פוראבר שהגיעה למקום הראשון כבר 5 שנים ברציפות. אם תעברי את מבחני הקבלה ונמצא שאת מתאימה, תוכלי להצטרף לצוות המקצועי שלנו ולפתוח עסק רווחי משלך. עסק שיש לו אבא, ועדיין הוא מרוויח כמו עסק. וואו. אם תתקבלי לקבוצה, תקבלי הדרכה מדויקת וברורה, חוברות הסבר והנחיה, אסטרטגיות עבודה פשוטות וקלות ליישום ממומחים בינלאומיים, והכי חשוב, תמיכה מנטלית ומקצועית מהמנהלות בצוות. בעלי לא אוהב שאני מדמיינת. אז הנה, לפני שאת מחליטה שיש כאן משהו ששווה לבדוק לעומק, חשוב לנו שתראי נתונים אמיתיים מהשטח. 10 שנות ותק, תואר ראשון ו10.5 גמולים בתור גננת בחינוך מיוחד לא הניבו שכר כל כך משמעותי כמו בעבודה בקבוצת נסיקה. הכפלתי את השכר החודשי שלי בפחות משנה וחצי. בלי לימודים ותארים מתישים, רק כיף גדול של ללמוד בחינה מהטובות ביותר ולהרוויח תוך כדי הלמידה. קיבלתי ארגז כלים, כולל את כל סודות המקצוע לבניית העסק. כולל חוברת ובה משימות סדורות, מה אני עושה בכל יום, החל מהיום הראשון. בתוך 6.5 חודשים הגעתי בסייעתא דשמיא לשכר גבוה מאוד, בלי לוותר על ערכים, בלי מחשב, עם הרבה חוויה, בסביבת עבודה חרדית, הכי גלט והכי מתגמל שאפשר. הגעתי מתחום הביטוחים וכעת נהנית מהעצמאות ובעיקר תחושה של שחרור. אני קמה כל בוקר עם הרבה כוח ומוטיבציה לעבודה, מוקפת בצוות מגובש ומחבק של נשים משלנו, ומרגישה ברוך השם המון סיפוק, כי בסופו של דבר המאמץ מתגמל. התחלתי עם ספק גדול בלב, מי אמר שזה בכלל יצליח? כיום, ברוך השם, מנהלת עסק עם הכנסה גבוהה ויציבה, הרבה מעבר למה שהרווחתי כמורה. זה מדהים, אני עובדת כיום פחות שעות ומרוויחה יותר כסף, והכי חשוב, ברוגע ובכיף, בשעות שנוחות לי ובסגנון שמתאים לי. מצליחה להשקיע בבית ובילדים שלי הרבה יותר ממה שהצלחתי קודם. בקבוצת נסיקה למדתי לבנות מועדון לקוחות ענק בלי להתחנן, בלי להתבזות. פשוט הלקוחות שלי מבינים שיש פה מוצר טוב שיכול לעזור להם. אז אם את מאלו שיודעות לעבוד קשה ומעניין אותך לפתוח עסק בטוח ולהרוויח יותר, פני אלינו לבדיקת התאמה למסלול A, מנהלת צוות, בהכנסה של 8,000 עד 18,000 שקלים בחודש. אם את מעדיפה דווקא להתחיל כראש צוות או משווקת, גם זה אפשרי. פני למבחני המיון של מסלולים B או C. מעוניינת לבדוק לאיזה מסלול את מתאימה? התקשרי עכשיו כדי להזמין שיחת התאמה. העיקר שתהיה לך נסיקה נעימה.